אנחנו בסלון בעמותת עמך, סניף ירושלים, איתך לילי לוי, שלום לך. שלום וברכה. אז את ניצולת שואה מבולגריה. נכון. בואי תספרי מה עבר עלייך אז. בזמן השואה הייתי בת 4. את אבא שלי לקחו לעבודות כבישים לגרמנים, ואני לא ראיתי אותו 3 שנים. מלך בולגריה, בוריס השני אז, היה ביחסים מאוד טובים עם היהודים, נתן לגרמנים אפשרות להטיס מטוסים ולהפגיז דרך בולגריה, אבל לא היה מוכן להפקיר את היהודים ולשלוח אותם לגטאות, למשרפות. ולכן אני ילידת בולגריה ונולדתי בסופיה, וכל האוכלוסייה היהודית בעיקר שהייתה בסופיה פיזרו אותנו בכל מיני כפרים הכי נידחים בבולגריה, וגם לא משפחות אלא פירקו משפחה, אחים, אחיות, כל משפחה נפרדת בכפר אחר על מנת שלא ימצאו את היהודים. ולכן כשכבר רצו שהמלך יחתום על הוצאת היהודים וכבר הרכבות והכל היה מוכן, הוא לא היה מוכן וזה עלה לו בחייו, כי הם העלו אותו על מטוס והרעילו אותו. ובזכותו נשארנו בחיים ושרדנו. אבל החיים באותם הכפרים שהיינו היו מאוד קשים. מאוד קשים, כי גם באנו לשמה והאוכלוסייה לא הייתה מוכנה בכלל לקבל אותנו, שלא נדבר בשמחה. והמשפחה שלי, היינו אימא שלי, סבתא שלי, אני ואחותי הקטנה, ולמזלי חשבנו אז שהמשפחה שתקבל אותנו הייתה יהודית, הייתה אישה יהודייה מאוד זקנה, לא שומעת, הייתה לגינה של כריזנתמות נהדרת. אבל מה, מכיוון שהיא רצתה שלא נהיה אצלה ושלא ניקח לחדר מתוך החדרים שלה, אז כל בוקר היא הייתה קמה ב-4 בבוקר, כותפת פרחים מהפרחים הכי יפים שלה, ומתחילה לצעוק, היא לא הייתה שומעת, שאני ואחותי הורסים לה את הגינה. וככה זה הלך כל הזמן שהיינו אצלה. היא פשוט התעללה בכם. מה זה התעללה? וזה גרם, גם אני הייתי בת 4, אמא שלי בשביל לפרנס אותנו הייתה הולכת לקטיף של תותים. אז הייתי הולכת איתה מהבוקר, בגשם, בקור, בחום הכי גדול, היינו יוצאים בבוקר מוקדם מאוד וחוזרים בערב מאוחר מאוד. חיים לא פשוטים לילדה בת 4 שרוצה לשחק ולשמוח, ופתאום רואה שהחיים הם אכזריים. לא, לא הייתה לי לא ילדות ולא נעורים. כן. איך זה מלווה אותך במהלך 86 החיים, שנות החיים שלך? תראה, אני מתפלא שבגיל 4 אני זוכרת הכל כמו היום. אבל אני נמנעת מלספר את זה, ואני גם נמנעת, הרבה מאוד זמן לא סיפרתי גם למשפחה. כי רציתי לגדל משפחה ישראלית, ואני רוצה להגיד לכם שכשבאנו לארץ לא ידענו מילה עברית, אבל גדלתי במשפחה מאוד חמה וציונית. אבא שלי כל חג היה אומר בשנה הבאה בירושלים. וזכינו להגיע לירושלים. הגענו לארץ, קודם כמה חודשים גרנו בטבריה, ובגלל החום חזרנו ועברנו לירושלים, ובירושלים גמרתי בבית ספר גאולים בבקה גרנו, עד כיתה ח', ומכיוון שאנחנו בולגרים, והיינו כבר 3 אחיות, כי אחותי הקטנה נולדה אחרי סיום המלחמה, אז הוא אמר שהבנות שלי לא התחתנו עם דתיים, וירדנו לקולוניה הבולגרית ביפו. ושם למעשה הגעתי עד לצבא, שירתתי בצבא,
וגם התחתנתי, אבל התנאי היחידי שהיה עם בעלי, אנחנו מתחתנים בחופשת השחרור שלי. וככה עשינו. ויש לי משפחה נהדרת, בת יחידה, 3 נכדים, וברוך השם, טוב לי בחיים. זה כיף לשמוע, ואת עצרת בתוך הלב שלך את כל הסיפורים. בעצם, את לא סיפרת למשפחה, מתי כן לא, התחלת? אני אגיד לך, הבת שלי היא גננת, עכשיו יצאה לגמלאות, ויום אחד היא אומרת, אמא, אני רוצה שתבקשי מישהו מעמך, שיבוא ויספר על השואה אצלי בגן. אמרתי, למה צריכה מישהו? אני מוכנה לבוא. ובאתי וסיפרתי ברמה של הכי קטנים את מה שהרגשתי ומה שעברתי, ולמחרת באו ההורים של הילדים ואומרים, אירית, את יודעת, אנחנו יודעים את כל החיים של אמא שלה. הילדים באו וסיפרו בבית. כן. מה הלקח שאת לוקחת איתך? את אומרת, לא הייתה לי ילדות, לא הייתה לי גם נערות. אני הגעתי לארץ ונכנסת לתוך המכבש הישראלי, שהוא גם כן לא פשוט. כן, עברתי את כל המלחמות, אני ובעלי, והבת שלי, כי כולנו שירתנו. בעלי התנדב למילואים עד גיל 50, היה בגדוד קרבי, ואחר כך בחיל הים בהתנדבות. ומה שאני רוצה להגיד, יש לנו נוער נהדר. ואני חושבת שזה לתפארת מדינת ישראל. ויש לנו גם צבא נהדר. ואנחנו בתור ניצולי שואה וותיקים בארץ, אנחנו מפקידים את המדינה ואת הארץ לנוער הזה, שישמור על המדינה ושלא נגיע למצב שהגענו היום. זה יותר עצוב לך אפילו מכל מה שעברת. הוא יותר עצוב לי המצב של היום, כי נתנו את כל החיים שלנו, וכמה דם נשפך במדינה הזו. ולאן הגענו? אז בואי באמת תתני את הלקח שלך, לילי, בתור מישהי שעברה את הכל, בעצם מה היית מציעה לדור הצעיר? קודם כל, שלא יאבד את הגאווה שלו, ושידע שיש לו מדינה ויש לו צבא, אבל יש לו גם התחייבות לשמור עליהם. ולא לשכוח את השואה. זהו. לילי לוי, איזה כיף לדבר איתך, כי עם כל התופת שעברת בחיים, את נותרת אופטימית. מאוד. זה מצג לי שנולדתי ככה. אבל אני רוצה לאחל באמת לכל האחים שלי בציון, ולכל הנוער הזה, חג שמח. חג פסח שמח. כן, וכמו שאמרת, לזכור את השואה, שנדע ונלמד גם את הלקח מה לא לעשות. ושלא תחזור עליה. תודה רבה לך. גם לך, חג שמח.